שלום לכולם, איתי מאיה, עם אחד, שיר אחד. Hi everyone, one nation, one song. We have four parts, יש לנו ארבעה חלקים. כתף ימין, החוץ החלק ראשון, תסתכלו מה אנחנו עושים. אני מראה צ'אצ'ה בימין, שמאל כפיפה, ופותחים ידיים על הלב. אנחנו ממשיכים, פתח, סכל, אחורה וקדימה. אנחנו מושכים על קו המעגל עם יד ימין. עם הפנים קדימה, ציר על ימין. שמאל לאחור ציר, פונים למרכז, ואנחנו עושים משקל ומים שמאלה עם כפיים. 2, 3, 4, משקל משקל מהיר, והכל מתחיל מההתחלה. First part, right shoulder outside, together. 3, 4, cha, cha, right. Rock and face to the center, open, cross, step behind and forward. Right hand, lean up, turn right, pivot. 7 and 8. Sway and mime. Cross, second time, we do sway, sway, and close. Right shoulder in. חלק שני, אנחנו עולים על ימין פנימה. עולים, מים, 3, 4. דוחפים יד ימין, יד שמאל, חצי סיבוב ימינה, כפיפה לאחור, 7, 8. אנחנו אותו דבר יוצאים החוצה, the same steps outside. And up on right, mime left. 5, 6, 7, 8, and then push a quarter turn, back and close. עשינו 3/4 סיבוב וסגרנו. חלק שלישי, פתיחה וסיכול, זה החיבוק. ופתח, סכל, חיבוק, צ'ה צ'ה גב למרכז. אותו דבר בשמאל, חוזרים שמאלה צ'ה צ'ה, כפיפה לפנים לאחור וסוגרים. זה אנחנו עושים רק פעם אחת. Okay, this part, number 3, only once. So let's do it together. And open, cross and hug, half turn, cha, left and right, cha, cha, rock, forward, backward and close. Part number 4, החלק האחרון אנחנו מסיימים ביחד, עם הידיים על הכתפיים, on your shoulders, sway, sway, 1, 2, 3, משקל, משקל, הולכים שמאלה, 1, 2, 3, מים מים and full turn, 4 steps, and מים מים וסיבוב, 1, 2, 3, 4, והכל מתחיל מההתחלה, from the beginning with the music, בבקשה. מליבי הכהן ילד מצא קרן אור לחיה שעוטפת אותו ושומרת עליו ברגעים כאלו הניגון עוד נמשך החמילים שלו הן רחוקות כל כך כמו הגל שברח מן האופק בים אל חוף מבטחים שאיננו קיים עם אחד עם שיר אחד המנגינה לעולם תישאר עם אחד עם שיר אחד נשאיר לכם כי אתם לא לבד כולנו ביחד למען כולם בתקווה שנגיע וישמע העולם עם אחד עם שיר ישמו החלומות עם המילים שאמרנו נוכל לשנות ילד כזה שחיכה לתקווה בחיקו של השיר עוד ימצא אהבה אז בוא עכשיו ספר לי את כל המילים וביחד נלך עוד באלפי שבילים אולי נגיע רחוק נראה את האור נזחף עם הזרם מבלי לחץ אחד עם שיר אחד המנגינה לעולם תישאר אחד עם שיר אחד נשאיר לכם כי אתם לא לבד אנו ביחד למען כולם בתקווה
שנגיע וישמע העולם. אהבה